ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד פרק של ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. במפגש הקודם דיברנו על הורדוס ועל מפעלי הבנייה האדירים שלו, ובין היתר על בית המקדש השני, שאומנם מוקם בתקופה הפרסית בימי שיבת ציון, אבל הורחב ושופץ באופן דרמטי על ידי הורדוס. אבל כמה שאנחנו מתייחסים לבית השני, על הגלגולים השונים שלו, כמרכז דתי, רוחני ופוליטי חשוב, מתברר שבמקביל אליו פעלו במרחב המזרח תיכוני עוד מקדשים לאלוהי ישראל, שבתקופות מסוימות אולי היו לא פחות משמעותיים מהמקדש בירושלים. אחד המקדשים האלה הוא המקדש על הר גריזים, שנבנה כהעתק כמעט מדויק של המקדש בירושלים, היה מוקד לעלייה גדולה לרגל, ושמי שעבדו בו את עבודת הקודש היו כהנים אמיתיים מירושלים. מתי נבנה המקדש בהר גריזים ולמה? מי היו השומרונים? מה הייתה מערכת היחסים שלהם עם היהודאים בירושלים? ואיך התשובות לכל השאלות האלה נמצאות באתר הכי נחפר, אבל דווקא לא הכי ידוע שיש לנו בארץ. כדי לענות על השאלות האלה, אנחנו שמחים לארח כאן היום את דוקטור יצחק מגן, לשעבר קמ"ט ארכיאולוגיה, שחפר את הר גריזים במשך כמעט 25 שנה ברציפות, מה שבאמת הופך את הר גריזים לאחת החפירות הארוכות והמקיפות ביותר בארץ. והממצאים משם לא מפסיקים להפתיע. שלום דוקטור יצחק מגן. שלום וברכה. אז באמת אתה המומחה הגדול שיש להר גריזים, בילית בו, אני מניחה, שעות על גבי שעות על גבי שעות, לאורך כמעט, לא יודעת, יותר משני עשורים, נכון? 25 שנים. 25 שנים. אז אתה יודע, אני חושבת שהרבה או לפחות חלק מהצופים שלנו, כשאומרים להם הר גריזים ושומרון, מקדש, מתקשים לדמיין על מה אנחנו מדברים. אז אולי נתחיל ככה עם לראות את האתר, איך הוא נראה, איפה זה הר גריזים, על מה אנחנו מדברים בכלל. חפירה התחילה בצורה אקראית לגמרי. לא חשבתי לא על השומרונים ולא על הר גריזים. רצו לבנות בריכת מים, עשינו חפירת הצלה, ואז התחילו להתגלות ממצאים מהתקופה ההלניסטית. הרחבנו את החפירה, והחפירה נמשכה מאמצע שנות ה-80 עד 2009. וואו, זאת אומרת, זה בכלל התחיל כחפירת הצלה, אנחנו... חפירת הצלה הצילה את עצמה במשך 25 שנים, ובשלבים מסוימים התחלנו גם להתעניין בנושא השומרוני. צריך להבין, על השומרונים התחילו לכתוב כבר במאה ה-16. כלומר, נכתבו הרבה מאוד מאמרים. כשהגענו לאתר, זה היה עם היסטוריה מאחורי הגב, היסטוריה ארוכה. ולכן התחלנו לעבוד, בהתחלה גילינו את הבתים, ואחר כך התחלנו לגלות את המתחם המקודש במרכז האתר. אנחנו מדברים על עיר של קרוב ל-400 דונם. חפרנו למעלה מ-40 מבנים פרטיים שמקיפים עם רובעים את המתחם המקודש, ולפני כ-20 שנה התחלנו במתחם המקודש. כולם אמרו שאל תבלבל את המוח, כי כבר נחפר מקדש רומי מצפון לזה, וכבר מצאו את המקדש. ואני זוכר שעשינו כתבה על הטלוויזיה, ואמרתי, כאן צריך להיות המקדש. וחפרנו שם חפירה שנמשכה 20 שנה רק בתוך המקדש, והתגלו כל הממצאים בתוך המקדש עצמו. הר גריזים נמצא בערוץ בין הר עיבל להר גריזים. אנחנו מצלמים פה, רואים את הר גריזים, הר הכללה והר הברכה שאנחנו יושבים עליו. רגע, איזה, רק בשביל שנעשה סדר לצופים, מה שאומרים? אנחנו מצלמים מהר גריזים ומולנו הר עיבל. אחד נטוש כמעט לגמרי, ללא צמחייה, ואחת מלא בצמחייה, וגם יש פה איזה עניין למדוע זה ארור וזה מבורך. ופה אנחנו רואים את הר גריזים יחד עם תל שכם, וזה נורא חשוב, העיר שכם הקדומה. כן. יש לה קשר בין השומרונים לעיר שכם. פה אנחנו רואים את הבתים של שכם של היום, נבלוס, ואת הר גריזים מיוער. בחלק העליון שלו נמצאת העיר והמקדש. בוא נראה את האתר עצמו, איך הוא נראה בשטח. אנחנו רואים צילום אוויר של האתר ממוקד על המתחם המקודש, והרובעי המגורים
מסביב. זאת בעצם הפסגה של ההר, נכון? כן. מצד ימין נמצאת השכונה השומרונית. השומרונים גרים שם בהר הגריזים, ובמתחם הזה של המקדש נתגלו 4 או 5 שלבי בנייה. השלב הראשון זה כנסייה שבנה זנון ב-484 לספירה, כנסיית מריה תאוטוקוס, יולדת האל, חלק מהמאבק הנוצרי נגד השומרונים. אז התחיל גם המרד השומרוני, שאולי נספיק לרמוז עליו. אתה קורא לו השלב הראשון, אבל הוא בעצם האחרון, נכון? יש פה כנסייה, רואים כנסייה מוקפת חומה, מכוונת לכיוון מזרח, ומתחתיה התחלנו לחפור, יש גם תוספת ממוחרת, התחלנו לחפור, ואז גילינו שלב של התקופה ההלניסטית. על סמך הממצאים הסתבר שהמקדש שגילינו בחלק העליון, הוא נבנה בשנת בערך 2000 לפני הספירה, בימיו של אנטיוכוס השלישי. רגע, בשנת 200 לפני הספירה. 200 לפני הספירה, כן. בימיו של אנטיוכוס השלישי, ויצאנו עם זה החוצה. אמרנו, המקדש השומרוני נבנה ב-200 לפני הספירה, בתקופה ההלניסטית, והייתה שמחה גדולה אצל כל ההיסטוריונים שכתבו על יוסף בן מתתיהו. אבל מה לעשות, המשכנו לחפור, ואז גילינו מתחת למקדש הזה עוד מקדש אחד מהתקופה הפרסית, שמתוארך בצורה חד משמעית במאות מטבעות, קרמיקה, ממצאים, מאמצע המאה החמישית לפני הספירה. זאת אומרת, התקופה הפרסית? כלומר, אנחנו נמצאים בתקופה הפרסית, פחות או יותר, הגעתו של נחמיה לארץ ישראל, הוא הגיע ב-444. זאת אומרת, היו פה 2 שלבי בנייה, שלב ראשון שנמשך כמעט 250 שנה, מאמצע המאה החמישית עד 200, ואחר כך בנו את המקדש הגדול. הייתה הרחבה די גדולה. המקדש הראשון הוא היה בערך כ-100 על 100 מטר, כלומר 200 אמה על 200 אמה בזמן של אז, והשלב השני הורחב בצורה משמעותית, נוספו לו בחלק הדרומי, והדבר המרכזי... התוכנית הזאת שאנחנו רואים עכשיו היא מה? אנחנו רואים את השחזור של השלב השני, ותשימו לב... של השלב ההלניסטי. השלב ההלניסטי, ותשימו לב איך הוא מוקף במגדלים. מצודות, מגדלים, וזה כמובן מזכיר את הר הבית, על האנטוניה, על הבירה שהקיפה את ירושלים. זה לא רק מזכיר את הר הבית, זה מזכיר את הר הבית של הורדוס. הבירה הייתה לפני הורדוס, הבירה הייתה בתקופה החשמונאית. אבל אתה בעצם מציין פה 2 שלבים שמאוד מאוד מזכירים במקביל את 2 השלבים שעבר המקדש בירושלים, נכון? איזשהו שלב בסיסי שנבנה בשיבת ציון בתקופה הפרסית, ואחר כך הרחבה שקרתה בשלבים, שם זה היה אפילו על התפר שבין השלב ההלניסטי לרומי, אבל... השלב הגדול וההרחבה הגדולה הייתה באמת בימי הורדוס, אבל אני חושב שהייתה גם שלב של הרחבה בתקופה החשמונאית. כן, אז זה ממש אנחנו רואים פה שלבים שהם מקבילים. בדיוק, בדיוק, וגם תחרות שבסופו של דבר הגיע חורבן המקדש עצמו. בואו בעצם נספר את הסיפור, נסכם את השלבים בסיפור של המקדש בהר גריזים. בעצם השלב הראשון הוא מקדש שנבנה בתקופה הפרסית, אחר כך הוא משופץ ומורחב יותר בתקופה ההלניסטית. אחרי זה מגיע החורבן של המקדש הזה בערך ב-111 לפני הספירה, ורק כ-400-500 שנה אחר כך נבנית הכנסייה בתקופה הביזנטית, והיא בעצם השלב האחרון שאנחנו רואים בתוך כל הארכיאולוגיה של המקדש. יש שלב ביניים. במאה הרביעית, אחרי כמעט 400 שנה, חוזרים השומרונים להר גריזים. חוזרים לאזור המקודש, מקדשים את האזורים, משנים אותם, ומצאנו קרוב ל100 כתובות שומרוניות עם שמות רבקה וחיים וזוסימוס,
וכולם מתחילים באסתאוס, אלוהים אחד. כלומר, אנחנו יודעים כנראה בימיו של אחד הכהנים, או המנהיגים, בבא רבא שנקרא, שזה השלב אחרי שהנצרות עולה, והפגניות כבר מאבדת את כוחה, הם חוזרים להר גריזים, אבל אחר כך זנון ויוסטיניאנוס לא מאפשרים להם, הורסים את המקום. ובונים שם את הכנסייה. ומגרשים אותם משם, כן. המקדש הזה, בהר גריזים, הוא בעצם בנוי לפי תבנית די ברורה של המקדש בירושלים, של המקדש של שיבת ציון, שנבנה בראשית שיבת ציון, המקדש שמתואר ביחזקאל, נכון? זה ממש אותו מבנה. בהחלט צריכים להבין שמקדש מירושלים לא נשאר כלום. הורדוס הרס הכל. דווקא פה יש נקודות, מעין נקודות שאפשר, ואחת הנקודות היא השערים. אוקיי. אנחנו רואים את תיאור מקדש יחזקאל עם שלושת השערים, השער הצפוני, השער המזרחי, שהוא בעצם לא שימש כלום אלא לנשיא לסבוח שם, והשער הדרומי. בצד המערבי אף פעם אין שער בגלל קודש הקודשים. אותו בדיוק, אותה צורה יש לנו במקדש בהר גריזים, שלושה שערים. זה המבנה של המקדש בהר גריזים. לא, זה המבנה של המקדש במגילת המקדש. מה זה מגילת המקדש? לפני קרוב ל-70 שנה התגלתה מגילת מקדש בקומראן, וידין כתב על זה מגילת המקדש, והם מנסים לשחזר את מקדש יחזקאל, כלומר הם מתבססים על מקדש יחזקאל, אבל הם מתפרעים לגמרי, כן? 3 חומות מסביב, 12 שערים, ופה דווקא מוסיפים שער בצד המערבי, כן, מה שלא מקובל בזה. כן. אבל במקדש שלנו, במקדש של הר גריזים, אין שער בצד המערבי, צפון, דרום ומזרח. וגם המבנה הפנימי, נכון, של המקדש. המבנה הפנימי הוא מעניין. קודם כל אולי נדבר על השער. אנחנו רואים את השער שהתגלה בהר גריזים, וזה תיאור מדויק של יחזקאל. 3 תאים ואולם, אילמה, אולם בצד, ובדיוק אנחנו רואים את זה בשער הצפוני שנתגלה מהתקופה הפרסית. כלומר, אין כל ספק אותם כהנים שנדבר עליהם בהמשך, שהגיעו מיהודה, מירושלים, לבנות את המקדש בהר גריזים, הם בנו אותו לפי התבנית, כפי שיוסף מתתיהו אומר, לפי התבנית של ירושלים, של מקדש שיבת ציון, שנבנה על סמך תיאור של יחזקאל. יחזקאל היה גם נביא וגם כהן. כן? ולכן הוא מתאר את המקדש, הוא היחיד שמתאר את המקדש. ירמיהו אומר, מה לי כל זבחיכם, אמר אדוני, הוא לא מתייחס למקדש. יחזקאל מתאר אותו בצורה כמעט מדויקת, והתיאור הזה, כלומר, הצורה הזאת, הוא עוברה אחר כך לשומרונים, להר גריזים. וזה כבר נותן לנו רמז לגבי הכוונות של השומרונים בבניית המקדש הזה. נאמר את זה בקיצור. אחרי חורבן שומרון מתגבשת יחידה בשומרון שנקרא להם שומרונים. כן? יכול להיות שזה שארית הפליטה יחד עם עממים שהובאו. להערכתי שארית הפליטה של שומרון, של הישראלים משומרון, היא הייתה דומיננטית לפחות במאה החמישית. ובראשה עמד דמות שנקראת סמבלט. סמבלט הוא תואר, יש לנו כמה סמבלטים, יש אחד בימי יוסף בן מתתיהו שמספר עליו, אלכסנדר מוקדון, אחת בתקופה הפרסית. וכשהגיע נחמיה הייתה תחרות. יש פסוק מאוד, מאוד מעניין של ירבעם, הוא מפחד, הוא אומר, שמא
הישראלים ילכו להתפלל במקדש בירושלים וישנו את טעמם. כלומר, זה מה שחשב סנבלט. זאת אומרת, אתה אומר, סנבלט הוא דמות שנמצאת בשומרון, אנחנו לא יודעים בדיוק מי הוא, אם הוא שארית הפלטה מהישראלים. לדעתי הוא משארית הפלטה, והוא כנראה מהיישוב חווארה. כתוב סנבלט החורוני, נמצא למרגלות הר גריזים. כלומר, הוא שייך לשלב הקדום של ישראלים, של שארית הפלטה. והר גריזים תמיד היה הר מקודש, כן? לפחות אצל אנשי שומרון. סנבלט ניצל מצב אחרי עליית זרובבל, והתחילה בעיה גדולה בירושלים. רגע, לאיזה שנה אנחנו מדברים? אנחנו מתחילים על תחילת שיבת ציון. אנחנו מדברים על שיבת ציון, אנחנו מדברים על 150 לפני הספירה. וזה מתאר נחמיה, אומר, איפה ברחו כולם? הוא צועק על הסגנים. נחמיה מגיע לירושלים והוא רואה שירושלים במצב קטסטרופלי. היא נטושה, היא עזובה, מצב לא טוב, המקדש לא מתפקד. כן. לא רק המקדש חי על סמך מתנות. הוא לא חי, או שמלך יכול לממן אותו. עכשיו, ברגע שאין מתנות ואין קורבנות ואין זה, הכהנים אין עבודה. בורחים. ואז הוא אומר להם, איך זה יכול להיות שהכהנים ברחו לשדות שלהם, עזבו, נטשו את המקדש. שלא לומר מה פתאום לכהנים בכלל יש שדות, הם בכלל לא אמורים שיהיו להם קרקעות. נכון, אבל הם התיישבו באזור בנימין, לפחות אנחנו מדברים על כהנים שהגיעו מהגולה. אז שוב, אני רוצה רק לעשות סדר, אנחנו מדברים על תחילת שיבת ציון, הבית השני כבר בנוי, אבל איכשהו לא מצליח להתרומם. אין מתנות, אין עבודת כהנים, והכהנים, אתה אומר, פשוט אין להם עבודה, הם עוזבים את המקדש. יש דבר עוד יותר חמור. בעלייה של זרובבל כנראה לא היו מספיק נשים. הגברים הלכו, ניסו לאשדודיות, לאשקלוניות. הילדים שלהם דיברו אשדודית, ונחמיה אוכל את עצמו, איך זה יכול להיות? כלומר, לא רק המקדש נזנח, אלא בעצם כל הבעיה היהודית. ונחמיה בא מהגולה. זרע הקודש. בדיוק, הוא בא מהגולה עם כל התפיסה של היהדות של הגולה ששמרה על עצמה למרות הכל, והוא רואה דבר נוסף שהמקדש, זנחו את המקדש. בשלב הזה, בנקודה הזאת, סנבלט מזהה את החולשה הזאת, ואז הוא מציע לאחיו של הכהן הגדול, או נכדו של אלישיב, שתכף נדבר על שני הניואנסים, הוא מציע לו לבוא להר גריזים, לבנות מקדש, לתת לו גם את המושל, כלומר לא רק הכהן גדול, אלא גם את הממשל, ואז קורה דבר מאוד מעניין. הרבה מאוד כהנים עוזבים את ירושלים והולכים איתו, ואז סנבלט נותן להם אדמות, מושיב אותם, כלומר, אנחנו לא מדברים בכלל על כהן אחד, אנחנו מדברים על קבוצה ענקית של כהנים שמגיעים להר גריזים, בונים מקדש בתבנית, אין להם משהו אחר, תבנית ירושלים, ונקודה מאוד מעניינת, הם מביאים גם את התורה איתם. אז תכף נדבר על התורה גם שהם מביאים איתם, אבל בוא נבין... ופה מתחילה בעיה. כלומר, בסדר, סגרנו את העניין, יש כהנים. רגע, זאת רעידת אדמה, אז לא סגרנו את העניין, זאת רעידת אדמה. אתה בעצם אומר שהכהנים עוזבים את ירושלים כי אין עבודה לכהנים, זה לא עבודה שאפשר למצוא בכל מקום, והם הולכים ובונים אלטרנטיבה לאלוהי ישראל, זה לא מקדש לעבודה זרה, הם בונים אותו בתבנית המקדש בירושלים, בהר גריזים, בשומרון, שבעוד ירושלים תיארת אותה עזובה ומוזנחת, שומרון דווקא בפריחה. נכון, נכון. שומרון תמיד פרחה, אבל יש פה רעידת אדמה אחרת שהיא היסטורית. אוקיי. שהתחילה מתחילת המאה אצל החוקרים, ואני לצערי, לשמחתי, לצערי, לא יודע,
20 שנה כמעט התלבטתי בה. בסוף ספר נחמיה, פרק י"ג, פסוק 28, הוא אומר את הפסוק הבא. אחרי שהוא מתאר את כל המצב, ומבני יהוידע בן אלישיב הכהן, חתן לסנבלת ואבריחהו מעלי. נכד של הכהן הגדול, נושא את ביתו של סנבלת, והוא מסלק אותו. נחמיה מסלק אותו מירושלים. כן. לכהן גדול אסור להינשא לזר. נכון, כהן גדול אסור לו להתחתן אפילו עם זה, הוא צריך לאישה בתולה, והוא צריך כהנת וכו' וכו'. והוא עכשיו, השומרונים נחשבו לפחות בעיניו של נחמיה כגויים נוחרים. אבל יש לנו את יוסף מתתיהו, בקדמוניות י"א, 306, פסוק 306, הוא מספר סיפור יפה. שאחיו של הכהן הגדול ידוע, נושא את ביתו של סנבלת לאישה. עכשיו, אנחנו מדברים על נחמיה, נחמיה הולך ל-12 שנים, חוזר לבוס שלו, הבבלי, חוזר לירושלים, אנחנו מדברים על 432. לפני הספירה. ואז סנבלת מציע לאחיו של הכהן הגדול לבוא לירושלים, להר גריזים, לבנות מקדש, ואז אנשי ירושלים, כולל הכהן הגדול, אומרים לו, תחליט או שאתה עוזב את אשתך, והוא כבר, יוסף מתתיהו, אנחנו לא יודעים מאיפה המקורות, הוא יודע שאת הבת קוראים לה ניקסו, ואת הכהן קוראים לו מנשה. ואז הוא בא עם הדילמה הזאת לחתנו, הוא אומר לו, תשמע, מסלקים אותי, משה אומר, אל תדאג, אני אבנה לך מקדש בהר גריזים, אתן לך את הממשל, גם את הממשל, וזה על דעתו של דריווש השלישי, שהיה בממשל. אבל בינתיים קורה דבר אחר, אלכסנדר מוקדון מגיע, כובש את כל האזור, ב-332 הוא גם מגיע לצור ומגיע לירושלים. ואז הוא מפנה את הבקשה לאלכסנדר מוקדון, מקבל את האישור, בונה את המקדש עם כל הכהנים האלה שבאים בתבנית המקדש ירושלים. עכשיו, מה אנחנו עושים? רגע, אז בוא נבין את הדילמה. יוסף בן מתתיהו מתאר סיפור מאוד דומה לסיפור שמופיע בנחמיה, רק שהוא קורא 200 שנה אחר כך. 100 שנה. 100 שנה אחר כך. כן. עכשיו, איך זה יכול להיות? ועם הדילמה הזאת התחלתי לחפור. בהתחלה מצאתי מקדש הלניסטי. וכולם מחאו לי כפיים. אז יוסף הוא צודק. יוסף מתתיהו, זה הספר הקדוש של הרבה היסטוריונים. ואז התחלתי למצוא את המקדש. המשכת לחפור. המשכתי לחפור, מצאתי את המקדש, ומסתבר שהפסוק האמיתי זה נחמיה, י"ג, פסוק כ"ח, ובבני יהוידע בן אלישיב הכהן, חתן לסנבלת, ואבריחהו מעלי. המקדש נבנה באמצע המאה החמישית, יש מטבעות יווניות, יש ממצאים, כל הממצאים מראים שאנחנו באמצע המאה החמישית, כלומר בימיו של נחמיה. ונחמיה לא מזכיר אותו, הוא רק מזכיר את הכהן. בשבילו לא הוא קיים. גירש אותו. הוא לא קיים. והוא ממשיך כאילו בנתיב המרכזי בירושלים. כן, והוויכוח הזה שעכשיו אנחנו מדברים עליו, הוא כמעט נמשך גם 100 שנים. כבר מונטגומרי באוקספורד ב-1908 כותב ספר, והוויכוח הזה מתי, כי חשבו שהשומרונים הולכים לירושלים, אז מתי הם נפרדו מהיהודים? אבל אז מסתבר שהפרידה כבר הייתה באמצע המאה החמישית. זאת אומרת שאתה בעצם פתרת את הדילמה שהייתה במשך לא מעט שנים, לגבי שאלת התיארוך של המקדש, האם הוא, כמו שיוסף בן מתתיהו טען, בתקופה ההלניסטית, בימי אלכסנדר מוקדון, או בתקופת שיבת ציון של נחמיה. עכשיו, תכף אנחנו נדבר על המשמעויות של זה, אבל בוא נראה רגע, נחזור לממצאים, כי הממצאים שמצאת שם, הם מעידים בצורה ברורה על העובדה הזאת, נכון? נכון.
אז קודם כל, מה שדיברנו קודם, המתחם עצמו, כן. המתחם הפרסי, המתחם, השערים, המבצרים. כשאנחנו מסתכלים על המתחם עצמו, אפשר לראות את השלבים, מה פרסי ומה הלניסטי במתחם? החלק ההלניסטי קצת גולח, לפחות הרצפה. אנחנו רואים פה את התוכנית. הקווים, התכלת, כן. זה השלב הפרסי. כן. יש שם לשכות, יש שם מאות מטבעות של שומרוניות שהתגלו, מטבעות שומרוניות של שומרון. כלומר, ממצאים מסביב, וכמובן עשרות אלפים של עצמות, כולל... אנחנו רואים פה עכשיו את המטבעות. כן, כולל... ופה אנחנו רואים את הערימה של עצמות הקורבנות. כולל את הפעמון הוא מהתקופה הפרסית. פעמון שנדבר עליו בהמשך של הכהן הגדול, הוא שייך לתקופה הפרסית. מה זה הפעמון? המקדש היה מורכב מכמה חלקים. היכל וקודש הקודשים, ואם אנחנו אומרים בתבנית, אז אין ספק שגם השומרונים בנו אותו באותה צורה, וכהן גדול ביום כיפור נכנס 5 פעמים לקודש הקודשים. מזיע את הדם, מדליק את המנורות, מדליק את הקטורת. וזה אירוע מאוד סטרספול, כמו שאומרים. אירוע מאוד, בשבילו גם. מלחיץ בשבילו, כן. בשבילו, אני מתאר לי שהדופק שלו היה עולה להגיע לקודש הקודשים, ואם הוא בכלל שלב פעם ראשונה, זה בכלל... ובכלל שיש סיכוי שהוא לא יצא משם בחיים, נכון? כי זה הסימן של האם התפילות התקבלו ועבודת כהן גדול התקבלה, זה אם הוא יוצא בחיים או לא. נכון, ומעבר לפרוכת, עומדים שם עשרות כהנים, שאם הם נכנסים פנימה, הם מתים, והם לא יודעים מה הכהן עושה. הם לא יודעים, אולי הוא בכלל מת. אולי חי, אולי מת. ואז באמת יש לנו את זה בשמות כ"ח, בתיאור לבושו של הכהן הגדול. כתוב פעמון, במעיל שלו למטה, פעמון ורימון, פעמון ורימון, ויש פה בסוף, ושלא ימות. זאת אומרת, הסיפור מתחיל בבית ראשון, כן. לא בית שני. במשנה, במסכת תמיד, מספרים שהכהן היה מקצר בתפילה, הוא היה ככה מחפף קצת, כדי שאלה לא ימותו שם בצד השני, כי איך אפשר להוציא אותו? עכשיו, אנחנו יודעים שטמא מת הוא בעצם הדבר הכי... אבי אבות הטומאה. אבי אבות הטומאה, ותארו לכם מצב שפתאום אדם מת בקודש הקודשים. זה אסון שאי אפשר לעשות לזה, ולכן אנחנו מוצאים פעם ראשונה את הפעמון הזה בדיוק מתאים בגודל שלו, רואים את הסנטימטר, עם בל של כסף, כל פעם שהכהן התנועע, הדליק, ידעו שהוא חי. שמעו אותו. כל עוד ששמעו את הפעמונים, ידעו שהוא חי. זה קצת לואו-טק, אבל זה עושה את העבודה. ויש באמת בתלמוד שהיו קושרים לו חבל, ואני מתאר לי, לא נעים לסחוף כהן גדול עם חבל בצבא. כן, לפי התיאור התלמודי זה קרה לא מעט פעמים, שהכהן הגדול לא יצא חי מקודש הקודשים ביום כיפור, אבל זה כבר נושא לשיחה אחרת. ולכן זה באמת אחד הדברים שמרתקים, והוא שייך לשלב הפרסי. ומצאו אותו במקדש בשומרון. לא מצאו אותו בירושלים, כי אנחנו לא חפרו בירושלים. בהר גריזים. במתחם המקודש בהר גריזים. הדבר הכי מדהים זה הכתובות, אולי נעבור עליהם. דרך אגב, אצל המון חוקרים יש ספקות, גם היום הם כותבים ברפרנס, אולי בכל זאת המקדש נמצא בצד שני. אז למי שיש ספקות, בבקשה, 400 כתובות נתגלו בהר גריזים, דבר שלא נתגלה בהר הבית. זה כנראה הקיף, זה החומה הפנימית, החל, מה שנקרא, בזה, והנה כתובת כתובה בכתב ארמי, בעברית, דווקא עברית, כי חלק מהכתובות הן ארמית, שהקריב יוסף על אשתו ועל בניו, רואים בפירוש, לפני אדוני, הנה ד' נ' י' במקדש.
כלומר, למי שיש ספק, זה לא משהו אחר. זה לא פגני, זה לא אלילי. ותכף נראה שזה לא פגני. אנחנו, כתובת שנייה, בית דפחה, בית זבח. דברי הימים, כשמתאר את מקדש שלמה, הוא מדבר על בית זבח. כלומר, אין ספק שבית זבח זה מקדש, והכתובת אולי המרתקת ביותר, למי שיש ספקות, בית אדוני, י' ה' ו' ה', בכתב העברי הקדום. ופה אנחנו צריכים להבין שהכהנים, גם בירושלים, המשיכו להשתמש בכתב העברי הקדום, מה שנקרא כתב דעת מבית ראשון, ואחרים השתמשו בכתב האשורי. ופה יש לנו פה בר פנחס. עכשיו, כל השמות שהתגלו על הכתובות, כולם שמות יהודיים וכהנים. פנחס ואלעזר ופה אנחנו רואים בר פנחס כהן, ואחיו כהנה. כלומר, אם יש ויכוח, מי, מו, יש לנו פה את פנחס, כהן, כהנה בעברית מסודרת, ופה דוכרן טוב, זיכרון טוב, אלוה באתרא דנא. לפני האלוהים, באתרא דנא זה כמובן בארמית, כן. לפני האלוהים תמיד מקום שהאלוהים נמצא. זאת אומרת, בהר גריזים נמצא האלוהים, ואנחנו נראה את הטבעת, וזו נקודה מאוד חשובה. טוב, הכתב שם בולט, אי אפשר להתעלם ממה שכתוב שם. נכון, כתוב שם אדוני אחד. אחד מהסימנים המובהקים של השומרונים זה אל אחד, אדוני אחד, אחר כך ביוונית קראו לו איש תאוס, אלוהים אחד, תורה אחת, מקום מקודש אחד, הר גריזים, ונביא אחד. נביא משה, לא קם עוד נביא כמשה, זה נביא היחיד שהוא אחר כך יהיה המשיח. כלומר, אלוהים אחד זה אותו אלוהים שעבדו בבית המקדש, והוא גם נקרא אל עליון. אנחנו אולי נגיע לזה, סיפור של שלם, מלכי צדק ואל עליון, כל המקורות היווניים שמדברים על מקדש, וזה לא רק הממצא דרך אגב. יש לנו מקורות יווניים, יוסף בן מתתיהו, אבפולמוס, ספר מכבים, כולם מדברים על מקדש בהר גריזים. והמקדש הזה לאל עליון. אז באמת, וכל הכתובות האלה, הכל מתוארך, אתה אומר, לתקופה הפרסית, נכון? הפרסית הלניסטית, כן. הפרסית הלניסטית. אז אנחנו מדברים על תקופה שבמקביל לבית המקדש השני בירושלים, יש לנו מקדש על הר גריזים, שלפחות בתודעה של השומרונים והכהנים שהגיעו מירושלים לשם, הוא מקדש לאלוהי ישראל, עושים בו עבודה, קורבנות, אם אולי אפשר לראות עוד פעם את התמונה של עצמות הקורבנות, אתה אומר, זה כבר עבר את מאות אלפים, נכון? יש קרוב ל-500,000 עצמות, כבשים, עיזים, 3 שנים ופחות משנה, כנראה לפסח, תורים, יונת הסלע, זה מי שלא מצג את ידו, אישה זבה, יולדת ומסורה, שאלה להם כסף להביא כבש או עז, מביאים תורים ופרות. ופה נקודה מאוד מעניינת, רק 2% פרות, זה נורא מעט. עכשיו, לשאלה שלך אני ארחיב אותה, ברשותך. זה לא רק שומרון. אנחנו שומעים על שומרונים בדלוס, 2 כתובות בתקופה הזאת, אחת מתוארכת ל-250, אחת מתוארכת ל-150 לפני הספירה. השומרונים, הישראלים של דלוס, מקדשים את הר גריזים, בכל מקום שתראי הר גריזים מחובר, זה שומרוני. מקדשים את הר גריזים המבורך, בכתר זהב, וכולי וכולי. זאת אומרת, הם יושבים בדלוס, ביוון. בדלוס. מצרים. נושאים את עיניהם למקדש בהר גריזים. לא רק, הם באים למקדש. עולים אליו לרגל. במצרים, יוסף בן מתתיהו מספר
שני סיפורים, שאותם חיילים, אותם אנשים שהגיעו עם אלכסנדר מוקדון, במאה השלישית התחילו להתווכח, לריב ביניהם, הגיע עד זה, לאן להביא את הקורבנות. אלה אמרו להר גריזים ואלה אמרו לירושלים. יתרה מזאת, בהר גריזים נתגלו עשרות כתובות יווניות אלניסטיות, עם שמות פרוקלוס ואחרים. הדבר הכי מרתק, לא הבאנו פה שעון שמש, או אבן שעות, שכנראה הגיע ממצרים, עם אבן שונה ממה שאנחנו מכירים, ועליו כתוב ביוונית, שזה נתרם על ידי כנראה שר האוצר במצרים לאל עליון. תאוס אפיסיסטוס ביוונית. כלומר, אל עליון, תאוס אפיסיסטוס. אבל המקדש בגריזים, בהר גריזים. בגריזים. ויש עוד דבר אחד מדהים, יש כתובת של מכתב שנתגלה בייב, ב-408 לפני הספירה. שאיפה זה ייב? ייב במצרים. ואנשי ייב נשרף להם המקדש, הם פנו כנראה לבגוי לירושלים. זה אתה אומר בסוגריים, לכל הצופים והמאזינים שלנו, שבכלל לא יודעים שהיה מקדש בייב, וזה אנחנו נעסוק בזה בפעם אחרת. היה מקדש בייב, היה מקדש חוניו במצרים. לא היו בתי כנסת, זה היו מקדשים. והם פונים קודם לירושלים ולא עונים להם. ואז הם פונים להר גריזים, לבניו של סמבלת, כנראה סמבלת היה כבר זקן. ולבנים האלה קוראים שלמיה ודליה. זאת אומרת, המקדש בהר גריזים יש לו נפח. הוא נותן שירות גם לגלויות. בוודאי, יש לו נפח, ואותו ויכוח שדיברנו שהיה גם במצרים, מדברים האם המקדשים נבנו לפי התורה. אז בוא נדבר רגע על התחרות הזאת, כי ממה שאתה מתאר פה, אנחנו מדברים על איזושהי תקופה שבה הם ממש ראש בראש, המקדש בירושלים מול המקדש בהר גריזים, מי בעצם המקדש שתואם יותר את חוקי התורה, איפה מתקיים הפולחן המשמעותי יותר, ומה הערכה שלך לגבי התקופה הזאת, בתחרות הזאת. ראינו פה את הכמות המטורפת הזאת של העצמות שהובאו כקורבנות, את העושר של הכתובות, את המבנה. להערכתך, איזה משני המקדשים האלה היה יותר דומיננטי, יותר משמעותי בתקופה שאנחנו מדברים עליה? בקיום הערכה הזאת יש לנו אלמנט במשוואה שחסר לנו, וזה ירושלים. יש לנו את הורדוס, יש לנו את יוסף מתתיהו, יש לנו את המשנה שכנראה מתארת מצב, נכתבה 200 לפני הספירה, ויש לנו עדויות מהר גריזים, עדויות אמיתיות, ובואו נתחיל בעדויות בהר גריזים. טהרה. הר גריזים, אני גם הגדרתי אותה בספר, עיר כהנים, עיר מקדש. שזה מדהים, כי אנחנו רגילים לכנות את ירושלים כעיר מקדש. לא, דווקא בירושלים עיר מקדש, אבל לא עיר כהנים. הכהנים היו 24 משמרות כהונה, שבאים לשבועיים, במשמרות, בתחלופה. מתחלפים כל שבועיים. בהר גריזים הכהנים ישבו בעיר הזאת, ולכן בכל בית, חפרנו למעלה מ-40 בתים, יש בריכות או אמבטיות. הנה, אנחנו רואים עכשיו את אנחנו רואים מקווה של קצת יותר מאוחר, אבל מקווה טהרה, כלומר השומרונים יישמו גם את המקוואות. אין ספק שהשומרונים שמרו על הלכות טומאה וטהרה עד היום. במתחם המקודש נתגלו 8 בורות ענקיים, בהר הבית נתגלו קרוב ל-40. עם אמת המים. בקורבן הזה צריכים המון מים, גם לקורבן, גם לרחיצת הזה וגם לטהרה, כן? ופה אנחנו צריכים להבין שהטהרה היא לא משהו של בית שני, היא מהתורה, ויקרא. כהן שלא מתאר, כהן שנכנס לעבודת הקודש, הוא מת כרת. כן.
זה לא, זה כמו זה, כרת, נחרטה הנפש ההיא. ולכן הם שמרו על טומאה וטהרה בצורה קיצונית. דבר שני שאנחנו לא מוצאים בירושלים, זה למשל יין. בירושלים מוצפת וגם מקומות אחרים בקנקנים של רודוס ושהיוו יין מחוץ לארץ. בהר גריזים אין אפילו שבר אחד של קנקן או של כלי מיובא. ואנחנו מדברים עכשיו על טומאת נוכרים. טומאת נוכרים היא המשכה עד כמעט 150, עד 470 לספירה. אנטונינוס מפלצ'נטה מספר שהוא מבקר בשומרון, והוא קונה, השומרונים לא מוכנים לקבל ממנו את הכסף, הוא צריך לזרוק את זה לתוך פח של מים. כי הוא נוכרי. ואחרי שהוא עוזב, הם שורפים את הצעדים שלו באש. כלומר, טומאת נוכרים שמופיעה גם בתורה, אצל עמוס, אצל ספר הדברים, היא עקרונית, ופה יש לנו נקודה מאוד מעניינת. חז"ל הבינו את זה, למרות הוויכוחים ביניהם, ורבן שמעון בן גמליאל אומר בוויכוח הזה על המצה, עם המצה השומרונית, כל מצווה שהחזיקו בה כותים, היו מדקדקים בה הרבה מישראל. כותים זה התיאור, זה הכינוי שחז"ל מכנים את השומרונים. זהו. בימיו של שלמנסר החמישי כובשים את שומרון, הוא מגלה את האנשים. אשור, אתה חוזר אחורה לשנת 722. לפני הספירה. לפני הספירה, כובש את שומרון, ואז הוא מביא אנשים אחרים מקוטה, מספריים, מעווה ומחמת. הוא בעצם עושה חילופי אוכלוסייה. זהו. הוא מגלה את הישראלים. טרנספר דו-סטרי, נקרא לזה בימינו, שהתפתח בימיו של תגלת פילנסר, וזה נעשה על ידי האשורים. וזה מתאמת על ידי מצבה של סרגון השני, שהיא משנת 720, כלומר זה נמשך, ושם הוא אומר, כבשתי את שומרון 290 הגליתי משומרון והבאתי במקומם אוכלוסייה אחרת. אז רגע, אז זה בעצם, פה אתה נוגע בעצם לשאלה, מי הם השומרונים בעצם? כי אתה אומר שהשומרונים זה האנשים שחיים בשומרון. אחרי כל הסיפור הזה של החלפת האוכלוסין, הם ערבוב של הישראלים שנשארו פה ולא הוגלו על ידי אשור, עם האוכלוסייה החדשה שהוא הביא לך ממקומות אחרים. כותים, הכוונה בכותים זה לשומרונים. דרך אגב, אל תגידי כותים, כי השומרונים נעלמים. לא אוהבים את המילה הזאת, וזה כנראה באמת חז"ל השתמשו בה כביטוי גנאי. וגם שומרונים הם לא כך מאוהב זה, הם ישראלים. ישראלים הם מכנים את עצמם. אוקיי, אבל אנחנו בתקופת זמן מסוימת, התחרות הזאת בין המקדש בהר גריזים למקדש בירושלים, מי מנצח בה? להערכתך, כמובן. לא. התחרויות האלה שמתחילות פוליטית מסתיימות באסון. אבל לפני האסון, חשוב לשים על השולחן את הדומיננטיות של המקדש בהר גריזים בימי השיא שלו. אתה בעצם מדבר על עלייה לרגל מאוד מאוד משמעותית, נכון? על כמות מאוד מאוד גדולה של קורבנות, על כהנים מירושלים שעובדים שם. בעצם בית מקדש מתפקד. אין כל ספק שבתקופה הפרסית המקדש בהר גריזים הוביל והיה חשוב יותר מהמקדש בירושלים. בתקופה החשמונאית וההלניסטית הם היו באותו מעמד, אולי בהר גריזים היה קצת יותר. יש לנו ידיעה במכבים, שאנטיוכוס הרביעי ממנה 2 אפיסטטים, מנהלים, שינהלו או שיפקחו על המקדש, אחד במקדש בהר גריזים ואחד בירושלים. כלומר, 2 המקדשים שווים ועומדים באותו מעמד. וזה מדהים, אתה יודע, כי המקדש בהר גריזים פשוט לא קיים במקורות שלנו, הוא לא מוזכר. נכון? בעצם יש התעלמות מוחלטת. לא, הוא קיים. בן צבי בספרו
כתב ב-1935, לשמחתי קיבלתי גם את הפרס על שמו וגם את הפרס על שם אשתו, ינאית בן צבי. הוא אומר שהיהודים לא מתעניינים בשומרונים. בכל האוניברסיטאות מלמדים, מארצות הברית עד סידני, עד אוטווה, מלמדים על השומרונים. בארץ לא מלמדים, אין אפילו שיעור אחד על השומרונים. כלומר, זה לא עניין שלא יודעים, יש אלפי מאמרים על השומרונים, על התורה השומרונית ועל ההלכה השומרונית. בארץ מחקו אותם. אז זה מה שהתכוונתי, שבנרטיב שלנו היה מקדש בירושלים, הוא היה המרכזי, והמקדש בהר גריזים פשוט התעלמות ממנו. עכשיו, דווקא חז"ל לא התעלמו. חז"ל במסכת כותים, קודם כל במסכת תענית, יש יום הר גריזים. כ"א בכסלו. כ"א בכסלו, יום הר גריזים, יום שאסור בו מספד. אז תכף אנחנו נדבר על החורבן ומי החריב אותו. על החורבן על הר גריזים. כן. במסכת כותים כתוב, מתי השומרונים יתקבלו? כשיעזבו את הר גריזים וידבקו בירושלים וידבקו בימות המשיח. אבל אנחנו יודעים שהיום השומרונים, כנראה אמונה מאוחרת, כן מאמינים במשיח. כלומר, חז"ל, יש עשרות ויכוחים ביניהם. זאת אומרת, אנחנו לא מודעים לזה, כי אנחנו לא מתעסקים, לא בתלמוד, לא במשנה, וגם בתקופה הזאת, תקופה החשמונאית, היו ויכוחים קשים מאוד בין השומרונים לבין, זה אנחנו רואים את זה, איך יוסף בן מתתיהו מתאר, וכמובן השיא של כל הוויכוח הזה, זה היה חורבן הר גריזים. אז רגע, לפני החורבן, אחת הנקודות שבהן יש את המחלוקת הכי גדולה, ולא מפתיע שזה דווקא בנקודה הזאת, זה על שאלת המקום המקודש. מהו המקום אשר יבחר השם, נכון? הר גריזים או ירושלים? נכון. בואו נתחיל עם ירושלים. ירושלים סופר על דוד שכובש את עיר יבוס, ובמקום שנקרא גורן הרבנה, כן, בונה את המקדש. גורן הרבנה בחיתית זה בעצם כהן. אף אחד לא שומע אותנו, אבל להערכתי שהיה שם מקדש כנעני, שדוד בנה עליו את המקדש שלו במקום הזה. עכשיו נמשיך הלאה. הר המוריה, אם אנחנו מסתכלים על ספר בראשית, אין הר המוריה, יש ארץ המוריה. איפה יש הר המוריה? בתיאור מקדש שלמה בדברי הימים, שנכתב בימי בית שני, כנראה בתקופה ההלניסטית. אברהם מביא, אחרי הכיבוש, אחרי המלחמה שלו עם ארבעת הזה, מביא את השלל למלך שלם, מלכי צדק, מלך שלם, והוא נותן לו, ולא בתנ"ך, במקורות המאוחרים, כתוב שלם, וגם אנחנו יודעים שלם זה ירושלים. ויש לנו פסוק בתהילים, סוכתו בשלם ומעונו בירושלים, מעונו בשלם וסוכתו בירושלים. כלומר, כבר שם הופכים. אבל מצד שני, כתוב על יעקב, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. זאת אומרת, שלם שם. ואז אף פולמוס מספר, סופר הלניסטי, הוא אומר שאברהם התקבל בכבוד מלכים במקדש לאל עליון, אל עליון מלכי צדק. אברהם מתקבל בשלם, כלומר בעיר, על ידי הכהן, על ידי המקדש לאל עליון. זאת אומרת, שלם זה הר גריזים. נמשיך הלאה, 12 אבנים. 12 אבנים שעד היום נמצאות באתר בהר גריזים. כן, ואז יהושע מביא ושם אותם. כשבני ישראל נכנסים לארץ ישראל. וזה בעצם המשכן, המקדש הראשון. ואנחנו עכשיו חוזרים חזרה להתחלה, שלא דיברנו.
והיה כי יביא אותך אלוהים אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל, הלוהמה בעבר לנהר אצל הכנעני היושב בערבה מול הגלגל, גלגל, הר גריזים, ערבה, איך זה מתחבר? זה, אמרתי לך, נכניס את זה לווייז, שם נגיע לג'נין. ואז רבי אליעזר, שהוא היה אנטי שומרוני, אומר, זה לא הר גריזים בשומרון. כשנכנסו לארץ מצאו 2 גפשושיות באזור של יריחו, לזה קראו הר גריזים ולזה קראו הר עיבל. וזה חלק מהוויכוח המר שהיה, ואחר כך נמשך יותר מאוחר, והיה בתוך הגולה, ואחר כך נמשך בתוך הערים הרומיות. זאת אומרת, זה ממש ויכוח לגבי השאלה, מהו המקום המקודש. התיאור הזה, שבאמת, בעיניי לפחות, הוא מדהים, של 2 בתי מקדש שמתפקדים בצורה משמעותית מאוד באותה תקופה, מהווים תחרות אחד לשני, תחרות לא רק על המקדש, אלא גם על המקום שהמקדש נמצא בו, אבל התחרות הזאת מסתיימת כשהמקדש בהר גריזים נחרב, והוא נחרב הרבה לפני המקדש בירושלים. גם על תיארוך החורבן יש איזושהי מחלוקת שלא ניכנס אליה, רק אולי תספר לנו ככה לקראת סיום המפגש, איך נגמר, מה היה סופו של המקדש בהר גריזים? לא נעלה אתכם בכל הסיפור של החשמונאים, אבל עולה לשלטון יוחנן אורקנוס הראשון, ב-130 לפני הספירה, ואז יוסף בן מתתיהו מספר בקדמוניות היהודים, ואחר כך גם במלחמת היהודים, אהוטוס, מיד אהוטוס, אחרי מותו של אנטיוכוס השביעי, הוא מת ב-128 לפני הספירה, יצא יוחנן אורקנוס הראשון למלחמה נגד מרשה, נגד שכם, והורס את המקדש בהר גריזים, כלומר הורג את כל הכותים שישבו סביב המקדש. ביהדות, בספר דברים, יש הבדל לעיר שאת הולכת לכבוש, בין עיר שזנתה מבחינה דתית, לבין עיר שאת כובשת. עיר שזנתה בתוך התחום של ישראל, כלומר של השבטים, צריך להרוג אותה, לשרוף אותה, וגם אפילו להרוג את האנשים. ואז אנחנו מוצאים בהר גריזים, אולי נראה פה את אחת התצלומים, כל הבתים בכל מקום שכבת שריפה איומה. הם לא השאירו בית אחד לא שרוף. אנחנו רואים את העצים של התקרות הגבוהות, הכל שרוף, בית, והדבר הכי מעניין, בהר גריזים נתגלו 3 בתי בד, ואחד מהם נשרף, ואנחנו רואים שהשמן והגפת היו עדיין בתוך בית הבד. הם שרפו את כל הקירות. זה עדות לזה שזה באמת קרה בכסלו, בתקופת המסיק. שזה קרה בדיוק בתקופה הזאת, יכול להיות שזה גם איזה אלמנט ציורי, אבל... עכשיו, אז אתה בעצם אומר שיוחנן אורקנוס שרף את המקדש, את העיר, עד הסוף, כחלק מהמאבק הדתי שלו, בשומרונים, בהר גריזים, במקדש. וחלק מהפיכת ירושלים כמרכז דתי ראשי. בלעדי. בלעדי, נכון. פה נקודה מאוד מעניינת. מצאנו עשרות מטבעות של יוחנן אורקנוס. יוחנן אורקנוס, לא אורקנוס כמובן, יוחנן כהן גדול וחבר היהודים של החיילים שלו. מצאנו מאות או אלפי חיצים, וגם אבני קלע עשויי מעופרת. זאת אומרת, היה שם קרב. קרב נוראי. בהר גריזים. קרב נוראי. לא מצאנו אפילו עצם אחת. כי החשמונאים, גם אלה שנתלו, פושעים, לא תושיב אותם, כלומר, לא תשים את הגופה עד בוקר. לך תקבור אותה. הם קברו את כל השומרונים שהרגו אותם,
ואנחנו לא יודעים איפה. זו אחת השאלות. ושום עצם בירושלים, בחפירות הר הבית, מצאו כתף של אישה. פה לא מצאנו אף עצם של זר. וזה רק מעיד על החורבן הטוטלי והמוחלט והסופי שיוחנן הורקנוס וחבריו השאירו בהר גריזים, וזה בעצם היה... ועוד נקודה אחת, גם פה יוסף מתתיהו טועה. כשאומר ראוטוס, כולם קיבלו את התאריך של 128 לפני הספירה, על פי הממצא בהר גריזים, בשכם, במרשה, העיר נשרפה ב-111, 110 לפני הספירה. כלומר, לקח ליוחנן הורקנוס 15 שנה אחרי מותו של אנטיוכוס השביעי, עד שהוא יצא למלחמה הזאת. והמלחמה הזאת שבעצם הכריעה את הכף לטובת ירושלים. הכריעה במשך 400 שנה. רק במאה הרביעית לספירה, אמצע המאה הרביעית, השומרונים חוזרים להר גריזים. וזה כבר פרק אחר שאולי אפשר לעשות אותו, אולי נעשה אותו בעונה הבאה. המרד השומרוני, זבח פסח השומרוני, שזה הדבר הכי מרגש, כמובן התפילה שלהם. בכלל האופן שבו השומרונים שמרו על הדת, על הגרסה שלהם, של הדת היהודית, ועל כל המחלוקת לגבי הפרקטיקות שלהם היום. על זה באמת מצדיק שיחה נפרדת. דוקטור יצחק מגן, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, ואולי בעקבות השיחה הזאת, באמת האתר הזה בהר גריזים, למרות שאמרת לי קודם שיש, מדברים על כ-60,000 מבקרים בשנה. כן. ומה הנקודה שאנחנו נסיים בה? אם אתה רוצה שהדברים שלך יישמרו, תכתוב. השומרונים לא כתבו הלכה, לא כתבו היסטוריה, והשכיחו את קיומו של המקדש. לפי התורה השומרונית, לפי ההלכה השומרונית, היה שם משכן, לא היה מקדש מפואר, כפי שאנחנו רואים, השכיחו אותו לגמרי. לא רשום, לא כתוב. לא פרסמת, לא היה. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור חגי משגב, המלווה האקדמי שלנו. תודה רבה לעידו כהן אלורו על הצילום, לזקי קוואסמה על התאורה, לאדם מיקלף על הליווי הטכני, לחגי נחום שבד על ההפקה, וליאיר יעקב, עורך התוכן. תצטרפו אלינו לפרק הבא של ארץ חפר. תודה לכם ולהתראות.